מתן, תגיד לי, למה כל כך חשוב להתאים בין חומר ההחלקה לסוג השיער? ואני אסביר לכם. כמו שלא לכל בעיה רפואית שיש, אתם לוקחים את אותה תרופה. אם פעם כואב לכם הראש, אז לקחתם כדור X. ואם כואב לכם היד, אז אתם לא תיקחו את אותו כדור. ואם כואב את הרגל, אז לא תיקחו את אותו כדור. ואם כואב הגב, לא תיקחו את אותו כדור. הולכים לרופא, והרופא גם לא נותן לכם כדור אחד לכל בעיה אפשרית. מתאימים את התרופה בהתאם לבעיה. ככה גם אנחנו מתאימים את סוג ההחלקה לסוג השיער. אם יש לך שיער עבה, אז תקבלי החלקה שמתאימה לזה. ואם יש לך שיער דק, תקבלי החלקה שמתאימה לשיער שלך. ואם יש לך שיער צבוע, אז תקבלי החלקה שמתאימה לשיער צבוע. לכן אי אפשר להשתמש באותו חומר החלקה לכל סוגי השיער, ומה לעשות? כל אחת יש לה שיער שונה משלה. צריך לדעת, לגוון בחומרים, לשחק עם מינונים, כמה לשים מהחומר הזה, כמה לשים מהחומר הזה, כמה לשים מזה, כמה לשים מזה. כל אחד צריך לדעת לשחק. למדנו אחרי כל כך הרבה שנים וניסיון, כבר 17 שנה, איך לשים, כמה לשים מכל דבר, כדי שהכל יהיה נכון ומדויק, ועם איזה טמפרטורה לעבוד עם המחליק, כדי להביא לך תוצאה מקסימלית.